בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. נלך היום לאחת הערים הגדולות ביותר במערב רומניה, טימישוארה. ב-1771 הודפס כאן העיתון הראשון בשפה הגרמנית במרכז ודרום מזרח אירופה. כאן הייתה גם הספרייה הציבורית הראשונה עם אולם קריאה באימפריה האבסבורגית, וכיום בעיר ישנם שלושה תיאטראות ממלכתיים בשלוש שפות שונות. בין 1880 ל-1914, טימישוארה הייתה העיר התעשייתית, המסחרית, הכלכלית והתרבותית החשובה ביותר באזור, וכיום מהווה יד תיירותי מורכב. לדבריו של סימיון ג'ורקה, מנכ"ל האגודה לקידום טימישוארה. Ciace caracterizează orașul și diferențiază față de alte destinații reprezintă un complex de trei piețe. העיר נבדלת מיעדים אחרים באמצעות מתחם של שלוש כיכרות באזור המרכז. אלה מקושרות ביניהן וניתן לעבור בהן תוך זמן קצר מאוד. זהו לא רק מקום יפה בטימישוארה, אלא גם אזור המדרחוב הגדול ביותר ברומניה. מדובר בכיכר המהפכה, כיכר החירות וכיכר האיחוד. במסלול זה ניתן לראות את ארמונותיה העתיקים של טימישוארה, שחלקם שופצו ונראים טוב מאוד. יש לנו בית כנסת נאולוגי שנפתח לאחרונה למבקרים לאחר עבודות שיפוץ. כמו כן ישנם מבני מורשת רבים שטימישוארה יכולה להתגאות בהם, החל מסגנון זצסיון, ברוק או אר נובו. ועוד באזור זה יש לנו מסעדות רבות מאוד, טרסות, בתי קפה, יש לנו את כנסיית הכיפה הקתולית, שלבנתה ב-1736, יש לנו את הקתדרלה הסרבית שלבנתה גם היא ב-1750. יש גם שרשרת שלמה של מבנים יפים ומשופצים שממחישים לא רק את ההיסטוריה, ההתפתחות האדריכלית והאומנותית של טימישוארה, אלא גם את העובדה שהמיעוטים תמיד הסתדרו כאן טוב מאוד בינם לבין עצמם. בכיכר החירות נמצא מבנה צבאי שהשתייך למבצר לשעבר, עם הקזינו הצבאי, עם בניין המפקד לשעבר ואפילו עם בית העירייה הישן. ממשיך לספר סימיון ג'ורקה, מנכ"ל האגודה לקידום טימישוארה. Avem partea fostei administrații a Timișoarei. Este și o zonă în care se întâmplă foarte multe evenimente. Piața a fost astfel renovată. זהו החלק של הנהלת העיר לשעבר, אזור שבו מתקיימים אירועים רבים. הכיכר עברה עבודות שיפוץ כדי שתוכל להכיל קהל רב. כיכר המהפכה היא זו שמזכירה לנו את המקום שבו התרחשו הרגעים החשובים ביותר של מהפכת 1989. כאן נמצאת הקתדרלה האורתודוקסית, אחד ממבני הדת הרומניים היפים ביותר, שבנייתו החלה ב-1936, ואשר נחנך לאחר המלחמה בנוכחות המלך מיהי. מול הקתדרלה נמצא בניין האופרה. יתר על כן, הבניין הזה מאכלס את אחד ממקורות הגאווה של טימישוארה, שלושה תיאטרות ממלכתיים בשלוש שפות. התיאטרון הלאומי ברומנית, התיאטרון הממלכתי הגרמני והתיאטרון הממלכתי ההונגרי. יחד עם האופרה הם מהווים את המתחם התרבותי החשוב ביותר בטימישוארה. עבור פנאי, התיירים מוזמנים לבקר במוזיאונים. אנדרטת המהפכה, מוזיאון האומנות, מוזיאון בנת או מוזיאון כפר בנת הם חלק מהאפשרויות. סימיון ג'ורקה. De asemenea, sunt permanent organizate expoziții de artă, de cultură, diverse evenimente pentru cei care vor să facă o plimbare. בנוסף, תמיד מתקיימים תערוכות או אירועים. למי שרוצה לטייל על תעלת בגה, יש את מה שמכונה ופורטו. אלה הן סירות המיוצרות בגלץ, המיועדות לתחבורה ציבורית, אך ניתן גם לטייל בהן. יש גם אופני מים למשפחות עם ילדים, כך שגם הקטנטנים יוכלו לגלות את העיר על המים. כחידוש, טימישוארה רוצה עוד ועוד, וכנראה היא תצליח השנה לבסס את עצמה כמתמודדת חשובה יותר בשוק ירידי חג המולד, עם שני ירידים. האחד יהיה במרכז העיר, האחר יהיה באזור מזון כפר בנת. ישנם כמה אזורים מסביב לטימישוארה, שהתפתחו היטב ומציעים גם אפשרויות לינה טובות למי שרוצה. למשל, לעשות מסלול בדרום מזרח רומניה, לדבריו של סימיון ג'ורקה, מנכ"ל האגודה לקידום טימישוארה. Începând de la localitățile din jurul Timișoarei, poate le recomandăm să facă o vizită la Buzeaș, fostele băi imperiale, nu numai pentru parcul stațiunii. החל מהיישובים סביב טימישוארה, אנו ממליצים לבקר בבוזיאש, במרחצאות הקיסריים לשעבר, אך ההמלצה היא לא רק מבחינה היסטורית, אלא גם כדי לנסות את הטיפול במי המרפא של בוזיאש. מכיוון שיש לנו את גבעות רקש,
הידועות מאוד בייצור יין, באזור בוזיאש פותחו כמה קרמים קטנים יחסית, אך מתאימים מאוד לביקורים, כדי לראות כיצד מתנהל תהליך ייצור היין ולטעימות. ליד בוזיאש נמצאת גם ניצקידורף, העיירה שבה נולדה הרטה מיולר, הסופרת זוכת פרס נובל לספרות. בהמשך נגיע לעיר לוגוז', מקום של מסורות. רק לפני כמה ימים הושקע שם דרך הגילדה. התיירים יכולים ללמוד על ההיסטוריה בת 200 השנים של הגילדות, אך גם עיר של מוזיקת מקהלת רומנית. שם חיו כמה מלחינים רומנים מפורסמים. התיירים מגיעים לטימישוארה, ובתום שהותם הם חוזרים מרוצים, וממליצים לחברים על יעדנו, מספר סימיון ג'ורקה. Spre marea noastră bucurie, feedback-ul este unul pozitiv. Foarte mulți, în mod deosebit turiștii care provin din țările de limbă germană. לשמחתנו, המשוב הוא חיובי. תיירים המגיעים ממדינות טובות גרמנית מזהים משהו מהאדריכלות שלהם, מהיישוב הבורגני מסוג גרמני. השפעת התקופה האימפריאליסטית עדיין קיימת, ורבים טוענים כי תימישוארה נקראת בצדק וינה הקטנה. יש לנו תיירים רבים מסרביה שמרגישים טוב אצלנו, מכיוון שהם רואים מבנים ויכולים לעצור במסעדות הקשורות קשר הדוק לתרבות הסרבית. הם גם מרוצים מההזדמנות לעשות קניות במרכז העיר. באזור זה אנו מתגאים גם בפסאז' שבנוי בצורת מנהרה ואשר מאותר באלמנטים של אומנות רחוב. אנו רוצים להפוך את תימישוארה, בהקדם האפשרי, ליעד חכם. תימישוארה נבחרה לבירת התרבות האירופית של 2023, והתוכנית מתמקדת בסיסמה להאיר את העיר דרכך. Shine your light, light up your city.